טוב, היום זה שיעור שלישי ואנחנו נלמד להכין את הפירמידה משולשת כפולה. אתם רואים? עכשיו, אנחנו צריכים 3 חוליות קטנות בלהכין. אז בואו נתחיל להכין. מי שלא זוכר איך מכינים חוליה קטנה היום אני לא אלמד איך מכינים. דרך אגב, אני לא מי שעשה לכם את ההקדמה ואת השיעור השני. אני החבר שלו רועי, ואנחנו שנינו הולכים להעלות לכם כאן סרטונים לאתר הזה, לערוץ, ותהנו. אוקיי, אז מי שלא זוכר, נחזור לשיעור השני. תראו, עכשיו יש לנו את החוליה, נכון? כאן מצטרף לנו קיבול חדש. אנחנו צריכים לקפל 2 רגליים. עכשיו, אנחנו לא מקפלים ככה, כי ככה יצא ישר, לא 2 רגליים. 2 רגליים זה כשמקפלים ככה. זה 2 רגליים. עכשיו, אנחנו צריכים כאן בסך הכל 3 חתיכות. הכנתי מראש 2 חתיכות, שגם הן מקופלות עם רגליים. ועכשיו אנחנו צריכים לחבר. כנף נחרצת בגוף. כנף נחרצת בגוף. גם פה. ולבסוף מכניסים את הכנף הזאת בגוף הזה. וטלם! יש לנו פירמידה משולשת עם 3 רגליים. אנחנו הופכים אותה, וגם פה אנחנו מכניסים כנף לגוף. וכנף לגוף. ולסיום, כנף לגוף. הנה הפירמידה המשולשת. בשיעור הבא אנחנו נלמד להכין תמניון. זה תמניון, תראו, מאוד יפה. אנחנו גם נלמד איך לעשות פס לבן. או ורוד, תלוי איך אתם מכינים. נתראה בשיעור הבא.